מאוד מאוד קשה לעבור את ליל הסדר הארוך שלפנינו, עם כל המנהגים שלו, עם הזמן שזה לוקח, עם הריחות האחרים, עם האורחים שאנחנו לא לגמרי מכירים, וזה בעצם הופך את כולנו, מבוגרים, אולי בעיקר ילדים, לכאלה עם הפרעת קשב וריכוז, קצת בעיות בתקשורת ובעיה בבסיס תחושתי. אז מה אפשר לעשות כדי לצלוח את הסדר בכל זאת? אני חושבת שכדאי שהילדים יגיעו שבעים ורגועים, אחרי שהם ישנו לאחר הצהריים, שהנסיעה הייתה רגועה, ואז הם מגיעים לסדר, להתחיל את הסדר בזמן, שהמפגשים הנרגשים עם המשפחה יהיו קצרים ככל שניתן. אולי לעשות את המחנות עוד קודם כבר, מה יהיה בסדר, מה יהיה סדר הסדר, אולי אפילו איזה משחק דמיוני בבית שהם עושים כאילו סדר, ואז כשהם מגיעים לסדר עצמו הם כבר יודעים מה יהיה. להושיב אותם ליד מישהו מוכר להם, לא ליד מישהו שהם לא ירגישו בנוח איתו. ולאורך הסדר להסביר להם מה קורה וכמה זמן כל דבר עוד ייקח. ובמשך הסדר לגרום לכך שהסדר יהיה שמח, לעשות הצגות, לספר בדיחות, להכין חידונים, לתת להם פרסים באמצע, להסביר להם מה יהיה בתהליך של האפיקומן, שזה לא יהיה משהו שיאיים עליהם, אלא רק ישמח אותם. אנחנו צריכים לזכור שמהות הסדר היא והגדתה לבנך. אנחנו צריכים להעביר את המסורת שלנו, הדבר צריך להיות בחוויה נעימה, כך שהילדים באמת יצפו לליל הסדר הבא.